בן אהרון, בן מצפה צורית אשר בלב הגליל, דור שמיני בארץ, מתכבד להזיק משואה זו של יום העצמאות על המדלת במדינת ישראל, לכבוד המתנחלים החדשים בגליל, לכבודם של כל ילדי ישראל, ולתפארת מדינת ישראל. זהו נמרוד בן אהרון הצעיר שבחבורה, רק בן שבע, הוא תלמיד כיתה א', עדיין מתקשה בקריאה, אבל למד בכבוד רב במשימה שהוטלה עליו הערב.